חדשות ספורט יום שלישי, 10 בספטמבר, ישראל הפסידה 1-2 לאיטליה. את השער המצמק לישראל כבש אבו פאני, צרפת ניצחה 2-0 את בלגיה, וזאת טבלת הבית הישראלי, אחרי שני מחזורים בליגת האומות, ראשונה איטליה 6 נקודות, שנייה צרפת 3 נקודות, שלישית בלגיה 3 נקודות, רביעית ישראל 0 נקודות. במשחקים מעניינים אתמול בליגת האומות, גברה טורקיה 3-1 על איסלנד, צרפת ניצחה 2-0 את בלגיה. נורבגיה ניצחה 2 אחת את אוסטריה. בליגה הלאומית יפו ניצחה 3-0 את הפועל רמת גן אתמול, בני יהודה ניצחה 3-1 את הרצליה. רעננה גברה 2 אחת אום אל-פחם. היום במוקדמות אליפות אירופה לנבחרות צעירות ישראל מול קוסובו. בפגירות צפוי לשחק באייקי האתונה כנראה. בגביע אבינה קריית אתן ניצחה את באר שבע שמונים וחמש ששים ושש. עפולה הפסידה לחולון 77-85 יום בגביה בניה להתמודדו הפועל חיפה מול <ע obscure> <cozy>. צור נתניה. יום רבה לכולם, טוב וחברות.